האחים הגיעו לבית אביהם. הם נכנסו לבית בשקט מוזר, שקט של אנשים שהשאירו את הנשמה שלהם במקום אחר. יעקב הרים את ראשו, ספר אותם בעיניים, והפנים שלו קפאו. איפה שמעון? הוא שאל. אף אחד לא ענה מיד. השתחרר רגע של דממה כבדה, ואז ראובן אמר בקול חנוק, הוא נשאר במצרים. האיש ההוא לקח אותו. הוא אמר שלא נראה לא אותו ולא עוד אוכל, עד שנביא איתנו את בנימין. יעקב קם בבת אחת. לא, הוא רתח. לא לוקחים לי עוד בן. יוסף איננו, ועכשיו אתם רוצים שגם בנימין ייקחו לי? אבא, חכה, ראובן אמר מהר. יש עוד דבר, משהו שצריך שתראה. והגיש לו את שקיק הכסף. זה שלנו, ראובן אמר בפחד. אנחנו שילמנו, אנחנו בטוחים בזה. אבל זה היה בתוך השק, כאילו מישהו החזיר לנו את הכסף בכוונה. יהודה הוסיף, והעיניים שלו היו מלאות פחד. ואם נחזור לשם, הם יחשבו שאנחנו גנבים. הוא כבר דיבר אלינו כאילו אנחנו מרגלים או משהו. אני חושב שהוא מנסה להפליל אותנו ולצייר אותנו כגנבים. יעקב הסתכל על השקיק בתדהמה. אז אתם מבקשים לקחת את בנימין למקום שבו חושבים שאתם גנבים? הוא כמעט צעק. זה מסוכן פי 10. אבל בלי בנימין, יהודה אמר, אין דרך להחזיר את שמעון, ואין דרך לקנות עוד אוכל, אין לנו ברירה. יעקב התנגד, שעה אחר שעה, יום אחרי יום, אבל הרעב היה חזק יותר. שקי התבואה לאט לאט התרוקנו, הבית נעשה שקט ורעב יותר ויותר, ולבסוף, יעקב הבין שנגמר שוב האוכל. הוא נשם נשימה ארוכה, כמו אדם שמבין שאין לו ברירה אמיתית. אם אתם הולכים, אז קחו איתכם מתנות לפחות, הוא אמר בקול עייף. מעט דבש, פסמים וכפול כסף. קחו את בנימין איתכם, אבל תשמרו עליו כאילו הוא הלב שלי. הוא ניגש לבנימין, אחז לו בכתפיים והסתכל לו בעיניים. תחזור הביתה, הוא לחש. תבטיח לי. בנימין הנהן, אבל גם הוא פחד. הדרך למצרים הייתה יותר ארוכה הפעם, לא בגלל המרחק, בגלל מה שידעו שמחכה להם בסוף. כשהם נכנסו לעיר, הובאו מול האיש פעם נוספת. יהודה הוציא את השקיק, הניח אותו לפניו ואמר, מצאנו את זה בתוך השק. לא לקחנו, שילמנו על התבואה, אנחנו נשבעים. האיש הסתכל על הכסף, ואז עליהם, והפעם הוא לא נראה רגוע. הוא קם בבת אחת, הכיסא חרק על האבן. נשבעים, הוא חזר בקול חזק. אתם חושבים שמילים ינקו אתכם מפשע? הוא התקרב צעד, והסתכל עליהם בעיניים קשות. ידעתי, מרגלים, גנבים, אנשים שפלים שבאים עם סיפורים. האחים החבירו. לא, ראובן צעק. אנחנו החזרנו, אנחנו הבאנו כסף כפול. האיש חתך את מילותיו והרים את ידו. שומרים! שני שומרים מצריים הופיעו, כאילו חיכו לפקודה הזאת מראש. הלב של האחים נפל. לא, בבקשה, לוי התחנן, אנחנו לא גנבים. הם צעקו, התחננו, אבל השומרים תפסו אותם וגררו אותם לכיוון הדלת. האחים הלכו מושפלים כמו אנשים שהולכים לעונש, והפחד היה ברור. עכשיו זה נגמר. השומרים הובילו אותם לדלת שנפתחה, אבל היא לא הייתה דלת של כלא, אלא דלת של אולם אוכל. נפרס מולם שולחן ארוך, עמוס בתבלינים ריחניים, לחם טרי וקנקני יין צוננים. אושר שגורם להם להרגיש עוד יותר גרוע. זה היה אושר של מי שיכול להחליט את הגורל שלהם, בלי למצמץ. זה העונש? שאל לוי. אולי זו סעודה אחרונה. הם מאכילים אותנו לפני שיחסלו אותנו, ענה לו יהודה. וחשש עלה על פני האחים. ואז הם ראו את הכיסאות. מקומותיהם היו מסודרים. אבל הדבר המשונה היה שמקומותיהם היו מסודרים לפי סדר גילם, כאילו מישהו מכיר אותם והשקיע בזה מחשבה. האיש נכנס פנימה, והפעם הפנים שלו היו קרות ושקטות. שבו, הוא אמר. האחים היו בהלם מסדר הכיסאות והחליפו ביניהם מבטים. ראובן הסתכל על יהודה ואמר, זה לא יכול להיות מקרי, איך הוא יודע את סדר גילנו? ואז שמעון הובא פנימה. חי ושלם, אבל עייף ומבולבל. הוא הסתכל עליהם כאילו הוא לא מאמין שהוא רואה אותם. הבטן של כולם התהפכה מהקלה.
אבל גם מההרגשה שהם הולכים ישירות לתוך מלכודת. אולי זה מורעל, יהודה לחש. אולי זה העונש האמיתי. אבל האיש ישב מולם כאילו זו ארוחה רגילה. וכשהמנה של בנימין הוגשה, היא הייתה גדולה פי כמה מכל מנה אחרת. בנימין הסתכל עליה, ואז עליהם. הוא לא ידע אם לשמוח או לברוח. הם אכלו מעט, ובלגימות הראשונות של היין, הם עדיין חיכו שמשהו נוראי יקרה. אבל לא קרה כלום. האחים פשוט לא הצליחו להבין. אם הוא מתכוון להעניש אותנו, למה הוא מאכיל אותנו? שאל לוי בחשש. הגוף שלהם נרגע קצת, אבל הם נשארו דרוכים, כי החידה רק גדלה. למחרת בבוקר, האחים העמיסו את שקי התבואה על כתפיהם, והאיש שחרר אותם לחופשי. אבל הפעם, את כולם, יחד עם שמעון ובנימין. הם יצאו מהעיר, והאוויר בחוץ הרגיש פתאום כמו חופש. אחד מהם כמעט צחק מרוב הקלה, אבל לפני שהספיק, נשמעה צעקה מאחור. אתם! עצרו מיד! השומרים רצו אליהם, נושמים בכעס. מי מכם גנב מאדוני? אחד השומרים שאג. האחים החבירו. מה? יהודה צעק. אבל אנחנו החזרנו את הכסף. השומרים לא התווכחו, רק התחילו לחפש בשקים. האחים עמדו כמו אנשים שמחכים לפסק דין, והעצבים שלהם כבר הרגישו מרוטים. השומר הגיע לשק של בנימין והוציא ממנו משהו נוצץ. זה היה גביע כסף מלכותי. האחים הרגישו שהעולם עצר מלכת. בנימין הלך צעד אחורה ולחש, לא לקחתי את זה. יהודה סגר את העיניים, כאילו ידע שזה יקרה מהרגע הראשון. ידעתי, עוד מלכודת, הוא אמר בייאוש. הגביע הונף באוויר כמו ראיה. בואו איתנו, עכשיו. שוב הם עמדו לפני אותו האיש שמשחק בהם, אבל עכשיו לא עם פחד, רק ייאוש נשאר. האיש הסתכל עליהם מלמעלה, והקול שלו היה שקט מדי. אז, הוא אמר, הנה האמת יצאה לאור. על הגניבה של הגביע, בנימין הצעיר ישלח לכלא, והשאר חופשיים ללכת. אנחנו לא גנבים, יהודה התחנן. בבקשה, תרחם עליו. הם התחננו, נשבעו וכמעט נשברו. ואז יהודה צעד קדימה ואמר, קח אותי במקום, אבל תן לבנימין ללכת הביתה. אם הוא לא יחזור, הלב של אבא שלנו יישבר. וזה עונש שאני לא מוכן לשאת. אני ערב לבנימין, קח אותי. החדר השתתק. האיש הסתכל על יהודה זמן ארוך, ואז סימן בידיו ואמר, כל השומרים, החוצה. השומרים היססו, אבל הוא חזר בקול חד ואמר, החוצה, עכשיו. הדלת נסגרה, רק האיש והאחים באולם. האיש התקרב אליהם, נראה כאילו משהו בתוכו מתפרק. ואז, נשבר. הוא התחיל לבכות. בכי שנראה כאילו היה כמוס שנים רבות בתוכו. האחים קפאו. הם לא הבינו מה קורה. לא ידעו אם לפחד יותר או פחות. ואז הוא אמר להם בקול רך שכבר לא נשמע כמו קול של שליט. אני יוסף. דממה באולם. אף אחד לא נשם. ראובן לחש. יוסף, אחינו? כן, זה אני, הוא אמר. אני אח שלכם, יוסף. האחים רעדו וכיסו את פיהם בתדהמה. יוסף נשם עמוק ואמר, אני ידעתי מי אתם מהרגע הראשון. האחים הסתכלו עליו בהלם. אבל לא ידעתי דבר אחד, הוא המשיך. לא ידעתי אם אתם עדיין אותם אנשים שהייתם. הוא הסתכל על בנימין ואמר, הייתי חייב לראות איך אתם מתייחסים אליו. אם שוב ברגע של סכנה, תזרקו את האח הצעיר ופשוט תלכו. הוא הסתכל על יהודה והמשיך. והגביע, זה היה המבחן האחרון שלי. רציתי לראות אם אתם מוכנים לשלם מחיר כדי להציל את אחיכם הקטן. הוא שתק לרגע, ואז אמר בשקט, אבל אתה הקרבת את עצמך כדי לשחרר את בנימין, ועכשיו אני יודע שהלב שלכם השתנה. הם עמדו מולו עם עיניים מלאות אשמה. אל תפחדו, ואל תרגישו אשמים, כי מה שעשיתם לי לא היה רק מעשה של אנשים. זה היה מכוון מלמעלה, כדי להביא אותי לאיפה שאני היום. הוא מחה את הדמעות מעיניו. עכשיו לכו, ותביאו לפה את אבא. תגידו לו, יוסף חי. האחים התקרבו אליו לאט, ויוסף פרס את ידיו, ואחד אחד נפלו לתוך חיבוק אוהב, כאילו משהו בעולם סוף סוף חזר למקומו. גם כשהחיים מכאיבים,
לא תמיד זאת טעות. לפעמים זו הכוונה מלמעלה. מה שנראה עכשיו כמו אסון, יכול להיות בכלל הדרך שתוביל אותך בדיוק למקום הנכון. ובסוף, תגלה שהכל היה לטובה.